היום, כמדי שנה, ובמהלך כל השנה, מבקשת ויצו כתנועת נשים לחדד סוגיות מקצועיות ולהעלות את המודעות הציבורית לתופעה. נשים הופכות קורבנות לאלימות פיזית, נפשית וכלכלית. נשים המוטרדות מינית וחיות בפחד בשל מנגנוני ההשתקה. אני מבקשת להזמין להדלקת נרות לזכרן של הנשים שנרצחו בשנה זו את נשיאת ויצו העולמית, הגברת טובה בן דוב, ואת פרופסור רבקה לזובסקי, יו"רית ויצו העולמית. אביבה מקש. מזל טוויטו. אלמונית, צו פרסום. רוזלין ספיר. ישי אמרה. פליטה, בת 17. דניה דאודי. נינה טרניש. שרה יאסו. נסרין עלי מוסרתי. סנאית אצ'נפה. בת שבע, איחיה. טינה טרדיסי אנדברהן. דקלה גדליה. אימן עבד אלחרי. נקום לדקה דומייה לזכרן של הנשים. העיסוק בתופעת האלימות במשפחה ובדרכי מניעתה נמצא בליבת העשייה של תנועת ויצו. אנו פועלות להעלאת המודעות הציבורית לתופעה. אנו יוזמות ופועלות לקידום חקיקה ולפיתוח שירותים ומסגרות לטיפול ושיקום הקורבנות. אדוני השר לביטחון הפנים, מעל במה זו אני פונה אליך. אלימות נגד נשים היא לא בעיה מגדרית, היא לא בעיה של נשים. אלימות נגד נשים היא בעיה של החברה. היא בעיה לאומית שדורשת מענה ברמה הלאומית. כשר הממונה על ביטחונה של כל האוכלוסייה, אני פונה אליך להעמיק את הטיפול באלימות נגד נשים ולהקים במשרדך פונקציה ייחודית שתרכז את הטיפול בנושא ובכך להבטיח את ביטחונן של הנשים במדינת ישראל. כל שנה אנחנו נפגשות, ואנחנו מציינים את היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים, ויושבות כאן משפחות שכולות שהטרור פגע בהם באופן אישי. וכשאני ככה בוחנת מה השתנה מהשנה שעברה לשנה, מה השתנה? כלום לא השתנה, פשוט כלום לא השתנה. נשים ממשיכות להירצח בשל היותן נשים. נשים נרצחות על רקע מגדרי, הן נמצאות בטרור, באלימות ביתית יומיומית. אני חושבת שגברים שמפרים צווי הגנה צריכים לעצור עד תום ההליכים ולשים אותם במתקני משמורת מיוחדים בבתי הכלא, ויהיה בזה שדר שגבר שמפר צו הגנה יורחק לאלתר ודמן של נשים לא יהיה הפקר. אני מסכים שבחברה המתוקנת, חברה ליברלית וחברה שאנחנו חיים בה, צריכים להתייחס אליה, לתופעה הזאת, כתופעה בזויה, לגנות אותה, וצריך לומר אותה בקול רם וברור, של אלימות כנגד נשים. חייבים לערב את המשטרה יותר. רק 10% מתוך 40 אלף שמגיעים למרכזים, והמשטרה יש לה את הכוח ויש לה את היכולת, והיא חייבת לדעת את זה, והיא חייבת גם לפתוח בחקירה. אני חייבת להגיד שיש מקרים, הם מעטים, אני רואה מעטים כאלה, שאני מתרשמת שבאמת יש סכנה אמיתית, ואני מסבירה לאישה שמה שאני יכולה לתת לה זה צו הרחקה, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק, והיא צריכה לפנות למעון לנשים מוכות, או שהיא תלך לגור אצל ההורים שלה, או שזה, שהצו הזה, אני לא מרגישה שהצו הזה יכול להגן עליה. כשאישה כבר מגיעה למשטרה, לצערנו הרב, זה לא אחרי, לא המקרה הראשון ולא אחרי המקרה השני, לפעמים זה אחרי המקרה העשירי או ה-15, ולפעמים זה אחרי שנים ארוכות של מסכת התעללויות קשות. יש לנו כלי להערכת מסוכנות ממוחשב מבחינה משטרתית, שאנחנו בודקים איך להעריך את המסוכנות, וחשוב מאוד, כמו שנאמר גם כאן בין כל הגורמים, זה שיתוף הפעולה. יש איזו תחושה שכאילו כל צד עושה את המקסימום, והבעיות שיש הן בעיות מינורית. עכשיו, אנחנו יודעים שזה לא המצב. אנחנו יודעים שבסופו של דבר, במה שנוגע לצווי הגנה, הבעיות
הן של שיתוף פעולה, של תזמון, של פתרונות לגברים, של פתרונות לנשים. אני חושבת שהחשיבה משותפת, ואני חושבת שהנושא של ההכשרה, שכולנו נדבר באותה שפה, זה חלק שהוא מאוד חשוב. מי שרוצה לרצוח את אשתו, הדבר האחרון שימנע ממנו זה צו הגנה שיצא בבית המשפט לענייני משפחה. מה, על מי אנחנו עובדים? על מי? הדבר היחיד שיכול למנוע ממנו זה זיהוי מוקדם של הכוונה שלו וסורג ובריח, חד משמעית. היום יש טכנולוגיה שאגב משתמשים בה כבר, משתמשים בה בהרבה מאוד מדינות, שבה מציידים במעמד השופטת, בבית משפט, כאשר הגבר מקבל צו הרחקה, מציידים אותו ביחידת בקרה אלקטרונית, אשר נותנת אינדיקציה בזמן אמת על הפרתו את צו ההרחקה, ובו בזמן נותנת אפשרות גם לאישה המוגנת לקבל הודעה שהגבר הפר את צו ההרחקה, ויש לה מספיק זמן להיערך, לקרוא לעזרה אם יש צורך, ובו בזמן הגבר עצמו מקבל הודעה מיידית, זאת אומרת הוא יודע שגם כוחות המשטרה וגם האישה המוגנת בעצם קיבלו בזמן אמת את ההתראה.